אמי, שרה ליה, אבא שלי, טוביה, אחי יוסף, אחותי נחמה, ואחי חיים הקטן, תוך יום איבדתי את כולם. בזמן שהיה החיסול של הגטו ברסלב, גירשו את כולם מהבתים לריכוז על יד הכנסייה, ומשם היו לוקחים קבוצות לבורות ההריגה, שלוש בורות ענקיות. ושם היו מפשיטים אותם, ופשוט יורים והיו נופלים לבורות. עדות אחת שנשארה לנו מיהודי, שהוא נפל לבור, נשאר בחיים, ובלילה הוא יצא וסיפר לנו את כל הזוועה, מה שהיה שם. אנחנו הספקנו עוד להיכנס לבונקר שלנו ולהתחבות. שלושה ימים הספקנו עד שגילו אותנו. אני ברחתי, הסתתרתי בין שתי רפתות, וראיתי איך שרוצחים את אחי יוסף ואת אחותי נחמה. אבא התחיל לברוח וירו בו. את אחי הקטן תפסו אותו והרגו אותו. את אמי הובילו לבור. אתה נפח לאבן. זה... אין לי מילים לתאר את הרגעים האלה, את הזמן הזה. אתה מתהלך לא כאילו שאתה לא יודע באיזה עולם אתה. אתה רואה איך שרוצחים ואתה לא יכול לעשות שום דבר. גם לשרוד. אתה רוצה לחיות. תעלה, המסע. המשמר יעבור אדום. משמר אדום.